וואלה. רגע, תראה פה על הזהב, אני אומר. שוב. היה לי גם זה של הזהב. עם היעלו של הזהב במקרה, ממש במקרה. כן. לא, וואי, אני על 11, 12 מיליון, 14, כן. יואו. על 17 מיליון. 18, צ'יזל. כן, לא אפספס פה כלום. כן. נכון. לא, כאילו, כן. בסדר, אבל זה קרה בצורה כזו בסוף, זה עלינו. 25. נכון. גם נכון. כן. 34 מיליון. זהו, נתחיל לספור לי מחדש עכשיו. וואו. תראה בכל, אתה יודע, גוש כזה של זהב, וואי, גדול. לוטרוט שלי לקחו את זה. שמעתי את הרעש. שיט, אין לי מקום. צריך לצאת לחזור לעיר לפני שאנחנו נכנסים לה. כנראה שלא. כמה שזה קצר, זה מטורף, אה? עכשיו זה הקטע הראשי. לא, זה לא פספסנו כלום, נכון? לא צריך לחזור אחורה. שזה פינה. איזה מגניב למטה. אתה רואה גם מדים פה למטה, נכנסים ויוצאים מהפורטל. פה. בצד ימין למטה? כאילו הם מביאים כסף, חזק. פה אין זה התחלה, הופה, יש פה קצת כסף. סבסתי. מלא אימפיריאלס ג'ם גם. כאן. ראו אותנו חוזרים אחורה כמו מפגרים גם, לא משנה. כן. איזה יופי. זה מגניב לך שם מטורף? כן. פעם שאנחנו נלחמים פה. כן. כל הדברים אבל עדיין שם, כן, כן. לא, פה לא הלך. היה מזמן, שתי... אמולט קלוק. יש לי 204 מיליון. מה? קיבלתי 60 ומשהו ברגע. 5, 65, 65. טוב, כן. קיבלתי 60 ומשהו מיליון. הוא עוד עם הג'ם של הכסף. לא 100 כמו שאמרו. אבל זה גם אחלה דבר, בוא נראה. קלוק. וזה אמולט. לפחות אנחנו מרגישים קצת מסופקים עכשיו.